השמיים כחולים הבוקר, השמיים עולים מיוקר, הדרך כל כך ארוכה, הדרך כל כך קשה בירידה. הבטחתי לך להיט ולא קיימתי. כשרע לי אני כותב שירים, כשטוב לי אני לא כותב. כתבת לי פעם, אני אוהב למחוק מילים. כשהגעגוע גדול, אתה נאחז בכל מילה. הוא אומר שזה שלו, הוא יזם, זה שלי, אני אעשה. הוא אומר הרבה דברים, מה לעשות? לא כולם כולם. הם התחילו לעבוד. למה אתה סגור, בואו. חבוצים עדיין למה. תרד לבוא המחלפת. יש לי כבר מדרגות, אנחנו עבדנו שם. את כבר שם? יעקב, שם, קדימה. תודה. אני לא רביבו, אני מכיר אותו כרביבו. אוקיי. זה קח זמן להתרגל את זה. למצוא את אותם ירקנים שאנחנו קונים. תראה איזה יופי, זה נראה ממש טוב. יש אוויר. אתה רואה שהוא רק התחיל בהקרנות. תגיד לי, פה זה רביבו? איפה הוא נמצא? כן, כן, הוא הולך לבד. נו, איך? בסדר, לאט לאט נראה. ימים יגיד. אם אתה רוצה לצאת את המייל שלי, תשאל אותו שאלות. תשאל אותו, זה העירייה. אז זה המקום החדש, פה אתה הולך להיות. זה הבית החדש. זה התבלינים שלי. של אליהו.